שלום לכולם, שמי יפית קליימר, שמחה מאוד להיות איתכם כאן בחג סוכות, חג השמחה. איך יוצא שמכל ארבעת המינים, דווקא הערבה היא זו שאיתה אנחנו מסיימים את חג הסוכות? הערבה שאין בה טעם ואין בה ריח, לא ההדס, לא הלולב, לא האתרוג, מכל ארבעת המילים הערבות הן אלו שאיתן אנחנו מסיימים את חג הסוכות בהושענא רבה. הם מסיימים בעצם איתם את כל חגי תשרי. הושענא רבה נתנו בזה סימנים, הושענא נ"א 51, זה היום ה-51 מראש חודש אלול, והזוהר אומר שביום הושענא רבה כל העולם כולו נחתם בדין סופי לפני שאנחנו נכנסים לשנה החדשה. וזה המסע שאני רוצה לעשות בשיעור הבא לפנינו, לבדוק את המתח שבין הערבות לשאר המינים, במיוחד האתרוג, לשאול מה פתאום הערבה ולא האתרוג, ואיך קרה שיש לנו חג או יום שקוראים לו יום של ערבות. אבל לפני שנגיע לזה, אני רוצה להביא כמה מילים מרבנו בחיי בר אשר, פרשן המקרא הספרדי מהמאה ה-14, ואומר רבנו בחייה על הושענא רבה, וצריך האדם שיתבונן בגודל כוח היום הזה, שהוא יום כ"א ויום כ"ו בתשרי לבריאת העולם, כלומר זה יום כ"א או שזה 26 ימים מבריאת העולם לפי החישוב שלו, יש לזה מחלוקות. ויום תשלום 70 פרים, מספר הפרים שקרבים על המזבח במשך ימי סוכות, המחפרים על 70 עמים כנגד שרי האומות, כי כל הכוחות עתידים שישובו לסיבתם הראשונה. אומר רבנו בחיי, יום הושענא רבה זה יום אוניברסלי, כן? כמו שאמרנו שהזוהר אומר שזה יום חיתום הדין לכל העולם. לכן אנחנו מסיימים להביא את 70 הפרים כנגד אומות העולם גם, כי אנחנו בסוף כולנו, כל העולם, יוצא ממקור אחד, מקור כל הטוב, שהוא הקדוש ברוך הוא, והוא גם כן יום החותם הגדול, מלבד החתימה הראשונה של יום כיפור. כלומר, הושענא רבה זה סוג של יום כיפור קטן, שבו באמת מקבלים את החתימה האחרונה, את החיתום האחרון על הדין. ובמובן הזה זה אפילו יותר קשה. לקחת דווקא את הערבה היבשה, שצריך כל הזמן להחליף אותה, שהכי זקוקה למים יותר משאר המינים, ולהפוך אותה לסמל של החיתום האחרון בהושענא רבה. המשנה שקוראת להושענא רבה יום שביעי של ערבה, מביאה בפנינו את הסוגיה הבאה. לולב וערבה 6 ו7. לולב וערבה 6 ו7 זה אומר אלא אם כן, שאם יום טוב ראשון של סוכות חל בשבת, אז נוטלים לולב גם ביום הראשון. ואם יום הושענא רבה, סוף החג, נופל על שבת, גם עושים את מנהג הקפה את המזבח עם הערבות. כלומר, משתמשים בהם, עושים את זה במקסימום ימים שאפשר. כן, לולב לנטילה וערבה להקיב את המזבח. והגמרא שואלת, ערבה בשביעי, מה איתמה דחיה שבת? איך יכול להיות שהערבה, הקפת המזבח עם הערבות ביום הושענא רבה, אם הוא נופל בשבת, איך זה יכול להיות שזה דוחה שבת? מה כל כך מיוחד בהקפת המזבח בערבות שהיא דוחה שבת? ואומר רבי יוחנן, כדי לפרסמה שהיא מן התורה. אם אנחנו חושבים שהקפת המזבח עם ערבות ביום האחרון של החג זה איזשהו מנהג או איזשהו משהו נחמד או סימבולי, אומרת הגמרא, אומר רבי יוחנן לא, זה כבר מהתורה, וכדי להדגיש שזה מהתורה אמרו חכמים היא דוחה שבת, לא מוותרים על הקפת המזבח עם הערבות בשביעי של חג שנופל בשבת. עוד יותר מזה אומרת הגמרא, אמר רבי יאסי, אמר רבי יוחנן משום רבי נחוניה, איש בקעת בית חורתן, ערבה הלכה למשה מסיני. אנחנו ממשיכים, המנהג הזה או העשייה הזאת, ההלכה הזאת של הקפת הערבות,
זה הלכה למשה מסיני. ואז יש איזו מחלוקת קטנטונת, איתמר רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי, אחד אמר ערבה יסוד נביאים, ואחד אמר ערבה מנהג נביאים. ורש"י אומר, יסוד נביאים זה תקנת נביאים, כלומר הם החליטו משהו שמחייב את כולם. חגי, זכריה ומלאכי שהיו ממתקני תקנות בישראל, כן, אנשי כנסת הגדולה, ומנהג נביאים הנהיגו את העם ולא תקנו להם, כלומר, לימדו את העם איזה מנהג חדש ונתנו לעם להחליט מה הם רוצים. ואנחנו רואים שהגמרא מתלבטת בשאלה מה החשיבות של הערבות, והם לוקחים את זה מאוד רחוק. הלכה למשה מסיני, מנהג יסוד נביאים, לוקחים את הרעיון של הערבות מאוד מאוד ברצינות. רב האי גאון, כן, אנחנו ככה מתקדמים קצת בהיסטוריה, רב האי גאון, אחרון גאוני בבל, מספר, ודרך אגב אנחנו יודעים שהוא מספר על עצמו שהוא בכל יום הושענא רבה היה מגיע לארץ ישראל כדי להקיף את הר הזיתים עם ערבות. ואומר רב האי גאון, מנהגנו מנהג אבותינו שבכל יום מקיפים את התיבה ג' פעמים, נכון, במקום המזבח, ויום הערבה 7 פעמים. כלומר, המנהג הזה הוא מנהג, בין אם הוא היה מנהג, בין אם הוא היה יסוד נביאים, דבר שבתקופת הגאונים כבר עמוק עמוק בתוך העשייה, בתוך חלק מהחוויה של חג הסוכות, של סיום חג הסוכות בהושענא רבה. אני חוזרת לשאלה שלי, איך ייתכן שדווקא ערבות? מה יש בערבות שהוא שווה יותר, שהוא עדיף, שהוא סמלי יותר, מאשר האתרוג לא היה יותר נחמד או מהודר לסיים את החג עם הקפה עם האתרוג ביד, או עם ההדס שמריח טוב, או עם הלולב שמתנסה לו למעלה? עוד יותר מזה אני רוצה להדגיש, כשאנחנו מסתכלים בתנ"ך, אנחנו בודקים את המופעים של הערבות, אנחנו מוצאים ערבות בכל מקום. לא רק ערבות אנחנו מוצאים, גם מיני הטיות ומילים עם השורש של עין ריש בית בערבובים שונים ובסיכול אותיות. הערבה נוכחת מאוד מאוד בתנ"ך. אתרוג לא, גם לא לולב. אתרוג מגיע לארץ ישראל עם שבי ציון. לפני כן התורה מדברת על פרי עץ הדר, אבל האתרוג כפרי מגיע לארץ ישראל עם שבי ציון. הערבה היא תוצר, היא נוכחת בנוף של ארץ ישראל הרבה יותר מהאתרוג. כן, אולי זה התחלה של רמז. אנחנו רואים את הפסוק בויקרא, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים וענף עץ אבות וערבי נחל. ושמחתם לפני השם אלוהיכם 7 ימים. ערבי נחל, כשהתורה מציינת לי שהערבות גדלות על הנחל, התורה אומרת לי יש כאן צומח שמחובר בחיבור עמוק למים. והחיבור למים כבר פותח בפניי איזשהו כיוון. ניסיתי להגיד שאולי הערבות, דווקא בגלל שהן מתייבשות, הן פחותות יותר. ואולי אפשר לבוא ולומר שדווקא התלות של הערבות במים, יש בה משהו אחר, יש בה משהו מסקרן. אנחנו מכירים את הערבות והמים גם מכיוון אחר. בתהילים, כן, בשיר, במזמור, שאומרים, הגולים בבבל על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון, על ערבים בתוכה תלינו כנורותינו, ערבים עצי ערבות. הגולים יושבים על נהרות בבל, הפרת והחידקל, ובוכים ומבכים את חורבן הבית, והם תולים את הכינורות שלהם על הערבות, ואני יכולה רק לדמיין שהערבות מזכירות להם את ארץ ישראל, את ערבי הנחל הצומחים בכל מקום בארץ ישראל. אז הערבה שכל כך מחוברת למים, אולי זה לא כל כך שלילי. אולי מה שחשבנו שהוא דין, כן, ערבה שמחוברת לדין, ביום הושענא רבה, יש בה איזושהי נימה של חיות. דווקא המאמץ שלה להחיות את עצמה מחדש כל פעם על ידי מים. דווקא החיבור לגעגוע לארץ ישראל, על נהרות בבל, על ערבים בתוכה, תלינו כנורותינו. זאת הערבה. מתוך המקום הזה של ערבה שלא בטוח שאולי היא המתאימה ביותר לסיים איתה את
את ימי חג הסוכות, השמחים, העליזים, מלאי המים והתקווה לשנה חדשה שבה נסלח לנו. שווה כמובן וצריך לבדוק את מקומו של האתרוג, כמייצג את המין המהודר והמשובח ביותר מכל ארבעת המינים. אני רוצה כאן להזכיר את החיות המקסים לסוכות שנכתב על ידי רבי משה בן רבי יעקב הדהן מהמאה ה-18 במרוקו, סוכה ולולב לעם סגולה, יחד ירונו יישאו תהילה. מסמל, כן, מספר לנו על הסגולות של כל אחד מארבעת המינים, ומשייך כל אחד לדמות. כן, משה אהרון בדי ערבות, יוסף ללולב חמדת לבבות, דוד לאתרוג קלה כלולה. וואו, מה יותר טוב מזה? כן, אתרוג שהוא מלכות, שהוא דוד, שהוא יחידי, שהוא מיוחד, שהוא מכיל. איך אנחנו מפספסים לסיים את סוכות, שאנחנו מפספסים לסיים את רצף חגי תשרי לא עם האתרוג. ואומר המדרש כך, עוד יותר, כדי לחזק את האתרוג כמועמד אידיאלי יותר מן הערבה, לסיים איתו את חג הסוכות. אומר המדרש בבראשית רבה, מה היה אותו האילן שאכל ממנו אדם וחווה? כן, כתבתי בסוגריים את האופציות האחרות שקיימות במדרש. אחד אומר חיטים, אחד אומר ענבים, אחד אומר תאנים. שימו לב כמובן שאף אחד לא אומר תפוח. רבי אבא דעכו אמר אתרוג היה. אז קודם כל, כן, היסטורית כבר יש לנו אתרוגים בארץ ישראל, אבל רבי אבא, כשהוא חושב על הפרי, שהוא נחמד למראה ותאווה לעיניים, אומר זה היה אתרוג. ותרא האישה כי טוב העץ, אמרת, צאו ראה איזה אילן שעצו נאכל כפריו, ואין את מוצא אלא אתרוג. יש בעץ האתרוג סגולות גדולות, גם בעץ עצמו, לא רק בפרי. עץ האתרוג הוא פרי מהודר, הוא פרי יפה, הוא פרי מלכותי. מה אכלו אדם וחווה? אכלו אתרוג. לחזק את טענתנו שאולי היה צריך לסיים את החג עם הקפת המזבח באתרוגים. הגמרא במסכת סוכה מספרת לנו על מחלוקת מאוד מעניינת בין רבי יוחנן לתלמידו ריש לקיש. אמר רבי יוחנן, אתרוג בשביעי אסור. כלומר, מגיע השביעי של חג, אסור לנו ליטול לולב, ובשמיני ויום למחרת כבר מותר. סוכה אפילו בשמיני אסורה, אסור לי להשתמש בה. וריש לקיש אומר, אתרוג אפילו בשביעי נמי מותר לי כבר להשתמש בו בצורה שהיא לא של קדושה, לא של מצווה. ומקשה ריש לקיש על רבי יוחנן ואומר, הייתי וריש לקיש לרבי יוחנן יש לו קושייה והוכחה שהוא צודק שאתרוג אפילו בשביעי מותר, מצטט לו ברייתא שאומרת, מיד תינוקות שומטין את לולביהן ואוכלים אתרוגיהן. מה קורה איך שמסתיים החג? האתרוג הופך להיות סתם פרי, וילדים משחקים איתו. מעבירים אותו מיד ליד, עושים איתו מסירות, אבל אין בו שום קדושה. ורש"י, על המקום הזה בגמרא אומר, על מיד תינוקות שומטין, כלומר מיד אחרי סיום מצוות לולב, סיימנו ליטול לולב, התינוקות שומטין את לולביהם, כן, עוזבים אותם והופכים אותם לכלי משחק, מניחים אותם, שומטו, מניחו בקרב זווית, והולכים ואוכלים אתרוגיהם. הם ממש לוקחים את האתרוג, פותחים אותו, לא יודעת אם זה טעים בלי שהופכים אותו לריבה טעימה, פותחים אותו ואין בו שום קדושה. אבל רש"י אומר, ואין יראה. דאמרינן בבראשית רבה, יש איזה סיפור בבראשית רבה שמדבר על חסיד אחד שנתן דינר לעני והקנתתו אשתו וברח ולא היה לו במה להתפרנס, ובשביעי של ערבה הלך ושמט אתרוגין מיד התינוקות, אילמה דגדולים שמת אלי מיד התינוקות, כן? רש"י חשוב לו להדגיש כאן שזה לא התינוקות שלוקחים את האתרוגים, אלא ממש המבוגרים לוקחים את האתרוגים ועושים ומכריזים עליהם כחסרי קדושה, ואפשר אפילו לעשות איתם מסחר, כמו הסיפור הזה, הוא הולך ומוכר את האתרוגים כדי להתפרנס. כלומר, לרש"י חשוב להדגיש את העובדה שברגע שנגמרות מצוות החג של נטילת לולב, לאתרוג כבר אין משמעות.
ומכאן אני רוצה לעבור לסיפור מפורסם. אני ממש עשיתי מה שנקרא גזירת הכתוב, לא עושים דברים כאלה, אבל רק כדי לתת את הרעיון שש"י עגנון בגאוניותו לוקח סיפור, יש לו כמה סיפורים על אתרוגים. הסיפור הזה נקרא אתרוגו של אותו צדיק. וש"י עגנון לוקח את האתרוג כגיבור הסיפור, או הצדיק כגיבור הסיפור, ותכף נראה מי עוד גיבורת הסיפור. ומפתח את הרעיון הזה, מתמודד, מאתגר את הרעיון הזה, שהאתרוג הוא החשוב מכל ארבעת המינים. וש"י עגנון מספר על רבי מיכלה המגיד הקדוש מזלוטשוב, שבתחילתו אני היה וביתו ריקם היה. ואני ארוס את הסיפור ואני כבר תוך כדי הסיפור אפתח את הרמזים של ש"י עגנון להמשך. אם היינו לומדים את כל הסיפור רק, היה אפשר להרחיב. בתחילתו אני היה, כלומר סופו לא אני. ביתו ריקם היה, אשתו היא ביתו. יש לנו כאן רמז שבעיניים של הצדיק, אשתו היא ריקה. אין לה כל כך הרבה שכל, או אין לה כל כך הרבה מצוות. היא לעומת זה הייתה אשתו של אותו צדיק, יודעת נפש בעלה הצדיק. כמובן משחק כאן על הפסוק, יודע הצדיק נפש בהמתו. היא מכירה את בעלה היטב. הוא לא כל כך מכיר אותה. הייתה אשתו של אותו צדיק, יודעת נפש בעלה הצדיק. עשתה מה שעשתה ובלבד שלא יצטער ולא יתבטל מעבודתו הקדושה. מהי עבודתו הקדושה של רבי מיכאל הקדוש מזלוטשוב? מתאר ש"י עגנון שהוא יושב בחדר שלו, חדר מבודד בתוך הבית, יושב על כיסא, מעוטר בתפילין, וכל היום מתחת לטלית, וכל היום לומד תורה ועסוק בעולמות גבוהים, ולא יודע מה קורה בבית. ובבית אין אוכל, ובבית אין כסף, והיא כל פעם הולכת ומוכרת דבר אחר כדי לפרנס את הבית. עד שנה אחת הגיע ערב סוכות, ולא מצאה הרבנית במה להקביל את החג. שימו לב, היא לא ריקה, היא רבנית. ש"י עגנון נותן לה את התואר שמתאים לה. אמרה, אלך והודיע לבעלי, ישמע וידע צערי. אותה אישה שמכירה את בעלה טוב, לא מעלה על דעתה שאם עד עכשיו היא מצאה פתרונות לכלכל את הבית, עכשיו כשקלו כל הקיצין ואין לה איך להביא אוכל, אם היא תבוא ותגיד לו, תקשיב, שמע, בעלי היקר, אין אוכל, הוא מיד יקום לעזרתה וימצא פתרון. אלך והודיע לבעלי, ישמע וידע את צערי. נכנסה אצלו לחדר התבודדות שלו, ועמדה על הפתח ואמרה, תראו איך ש"י עגנון משחק בנו. נכנסה אצלו לחדר התבודדות, זה מה שהיא רצתה לעשות, אבל ברגע שהיא מגיעה לסף הדלת, שמפרידה בין הבית לבין חדר ההתבודדות של הרב, היא נעמדת על פתח הבית. כן, זה שער שהיא לא מעזה להיכנס דרכו. היא אף פעם לא הייתה בפנים. זה המקום שלו, זה הדומיין הפרטי שלו, היכל הקדושה שלו, קודש הקודשים שלו. רצתה להיכנס לחדר התבודדות שלו, ועמדה על הפתח ואמרה, ערב סוכות היום, ועדיין אין לי לצורכי החג. הגביע עצמו אותו צדיק מכיסאו, וצריך רק לדמיין את זה, הוא על הכיסא, באמצע החדר, עם תפילין, עטור טלית. הוא מתרומם מהכיסא, הגביע עצמו מהכיסא. הוציא ראשו מטליתו והניח יד על תפילה ואמר לה, את דואגת לבשר ודגים, ואני דואג לאתרוג שעדיין אין לי. נשקה את המזוזה ויצאה בפחי נפש. אותו צדיק, כן, שימו לב, אתרוגו של אותו צדיק. כמובן שש"י עגנון כאן שם לנו סימן שאלה מאוד גדול על אותו צדיק. היא באה ומדברת את מר נפשה, והוא, כשמישהו קצת נכנס לו למרחב של הקדושה, שם ידיים על התפילין כדי שחס וחלילה לרגע הוא לא יאבד קשר עם הקודש, ואומר לה, מה את מבלבלת לי את השכל על אוכל? אין לי אתרוג, מה יותר חשוב? וכאן היא מבינה.
נשקה את המזוזה ויצאה בפחי נפש. אתה נוגע בתפילין, אני מקבלת עזרה מהקדוש ברוך הוא. היא מבינה שיש פער, יש שער בינם, יש קיר ברזל שנפסק בינה לבין בעלה, אם הוא לא מבין. עכשיו, לא רק זה, הרי פסוקים מפורשים בתורה. מהי שמחה בחג? את מי צריך לשמח בחג? את אשתו, את ילדיו, צריך בשר. היא לא אומרת לו, בא לי לאכול, כן, קרם בורלה לחג. היא רוצה בשר ודגים. אז היא מבינה שהשותף שלה, האמיתי, זה הקדוש ברוך הוא, והיא נוגעת במזוזה ויוצאת. לעשות את הסיפור קצר ממש בכאב גדול מאוד, קצרתי כאן. רב מיכלי קם מהכיסא, יוצא, מוכר את התפילין שלו בדינר זהב, וקונה אתרוג משובח. חוזר הביתה, יוצא מהחדר החוצה לבית, לבית המדרש, לשוק, ואז עושה את הדרך חזרה לתוך החדר לכיסא. היא שומעת שבעלה היה בשוק, אז היא ניגשת עוד פעם, ושואלת אותו, מה קנית לחג? והוא אומר לה, קניתי אתרוג. אז היא אומרת לו, יש לך עודף? אז הוא אומר לה, לא, נתתי את כל הכסף בעד האתרוג. ואז הבליעה הרבנית את דמעתה, ואמרה, רוצה אני לראות מה מציאה מצאת. הרבנית מבינה שהתחרות שלה בחיים היא עם המצוות שבעלה מקיים. ובמקרה הספציפי הזה זה האתרוג. היא אמורה להיות המציאה שהוא מצא כשהם נישאו. ועכשיו היא רואה את השמחה שלו על זה שהוא הלך וקנה אתרוג, והיא ממש בכוחותיה האחרונים אומרת, טוב, אולי אני אנסה להיות שותפה בזה. רוצה אני לראות מה מציאה מצאת. הוציא הצדיק את האתרוג וסילק עטיפותיו. הוא עטוף בעטיפות, תפילין וטלית. האתרוג עטוף בעטיפות. הבהיק זיו הדרו ועלה ריחו הטוב, תאווה לעיניים ונחמד לברכה, וזה בוודאי מזכיר לנו את פרי עץ הדעת, ששם זה לא בדיוק ברכה. היא מבקשת להחזיק את האתרוג, וכמובן כולנו חושבים על אושפיזין. היא מבקשת להחזיק את האתרוג, נתמוטטו ידיה מחמת צערה, היא כל כך נרגשת ועצובה וכואבת שהידיים שלה רועדות, ונשמת האתרוג ונפל. וכיוון שנפל נשברה פטמתו, וכיוון שנשברה פטמתו נפסל. ואני רוצה לומר, האתרוג הזה היה פסול לכתחילה. האתרוג הזה היה פסול לכתחילה משום שהוא נקנה על חשבון מערכת היחסים של הצדיק עם אשתו, על חשבון ביתו והאוכל שלהם בחג. האתרוג הזה שנשמטו ידיה, הקדוש ברוך הוא, שכשעושה חסד עם נשים שבעליהם עושים איתן עוולה, שומט את הקרקע תחת רגליהם, דוגמת רב רחומי. והידיים מתמוטטות והאתרוג נופל ונפסל כי הוא היה פסול מלכתחילה. ראה הצדיק שנפסל אתרוגו ואינו ראוי לברכה, שטח שתי כפיו הקדושות דרך ייאוש ואמר, תפילין אין לי, אתרוג אין לי, לא נשתייר לי אל הכעס, אבל אני לא אכעוס, אבל אני לא אכעוס. וזו שורה מכעיסה. אין לך כלום, אין לך תפילין, נכון, אין לך אתרוג, נכון, יש לך אישה, יש לך ילדים. מידת הכעס זה מידה שצריך לעבוד עליה, אבל היא לא יכולה להיות כזו שעובדים עליה בחדר סגור. היא חייבת להיות כזו שעובדים עליה בתוך מערכת יחסים, בוודאי ובוודאי בתוך היחידה הגרעינית הזוגית. לשמחתנו, ש"י עגנון מתחיל את הסיפור ואומר, בתחילתו אני היה וביתו ריקם. כלומר, יש איזשהו תיקון. לוקחת את הסיפור הזה, כי ש"י עגנון בעצם אומר לנו, אדם יכול לאתרג את עצמו, ואדם שמאתרג את עצמו וחושב שהאתרוג הוא
החשוב ביותר, לא מבין שום דבר על עיקרם של הדברים. ועיקרם של הדברים, כן, בשם הבעל שם טוב, אתרוג ראשי תיבות, אל תביאני רגל גאווה. האתגר באתרוג זה לא להגיע לידי גאווה, ויש נקודה באתרוג מאוד מאוד טריקית. כן, כי צריך להיעדר במצווה ולקנות אתרוגים יפים, ואם זה מביא לידי גאווה, זה לא הולך ביחד. ואז חזרה לערבה. אז מה עם הערבה? מה יש בה בערבה שאיתה אנחנו מסיימים את החג, שהוא רחוק מאוד מאוד מהגאווה והיהירות וחוסר החיבור בין בני אדם? אומר רבי מנחם מנדל שניאורסון, הרבי מלובביץ' של הפסוק, כן, אמרו רבותינו, על המדרש, אמרו רבותינו, פרי עץ הדר זה הקדוש ברוך הוא, כפות תמרים זה הקדוש ברוך הוא, ענף עץ אבות זה הקדוש ברוך הוא, ערבי נחל זה הקדוש ברוך הוא. זה מדרש שפחות מכירים, אנחנו יותר מכירים את המדרש שאומר, מה שבלי טעם זה האנשים הפשוטים, ומה שעם טעם וריח זה האנשים הצדיקים. את זה כולם יודעים לצטט. את המדרש הזה פחות. המדרש אומר, הכל שווה בפני הקדוש ברוך הוא, ויש קודשא בריחו בכל אחד ואחד מהמינים. ואומר הרבי מלובביץ', ערבי הנחל שבגמרא נקבעת אחוונה. מה זה אחוונה? אחווה, כן? נזכרת בפיוט, משה אהרון בדי ערבות. אין יותר אחווה ממשה ואהרון. אין יותר ביחד ממשה ואהרון. כן, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, אהרון יראה אותך והוא שמח בליבו. אהרון ומשה הם התיקון של מערכת היחסים של אחים בספר בראשית. אז ערבי הנחל שנקראת אחוונה על שם שגדלים באחווה ובאחדות, וכך הוא אופן גידולם. איך אנחנו רוצים לסיים את סוכות? לא עם אתרוג שיש בו פוטנציאל של גאווה. אנחנו רוצים לסיים את החג עם אחדות, עם אחווה, עם הידיעה שאנחנו כבני אדם כל הזמן צריכים מים, כל הזמן שאנחנו לפעמים מתייבשים, ואנחנו צריכים להחיות את עצמנו, ומה שהכי עוזר לנו להחיות את עצמנו, זה שיש סביבנו אנשים ששמים לב שאנחנו צריכים טיפת מים כדי להמשיך ולגדול. פרשן חסידי נהדר אחר, רבי שמואל מסוכותשוב, בעל השם משמואל, אומר במדרש, כן, המדרש הזה, אותו מדרש ויקרא רבא, שכדאי לעיין בו, שהוא מביא רעיונות חדשים על ארבעת המינים, הוא אומר, שארבעת מינים שבלולב רומזים לארבעה ראשי איברים שבאדם. לקיים כל עצמותיי תאמרנה, אדוני מי כמוך. כן, כשאנחנו מקיימים מצוות נטילת לולב, אנחנו מערבים את כל הגוף שלנו, כל עצמותיי תאמרנה שירה. מה הם ארבעת ראשי איברים? לולב עמוד השדרה, אתרוג הלב, הדס עין, ערבה פה. וערבה פה נותן לנו פתח להתחלת סיום הרעיון. הערבה, כן, גם מי שזוכר איך נראית הערבה, העלה של הערבה עם קו באמצע, ממש נראה כמו שפתיים. ואומר השם משמואל, והיינו, שבא במקום זה, באשר אחר יום הכיפורים שישראל נקראו עם נברא שהשיגו חיים חדשים, צריכים לקבל עול מלכות שמיים מחדש, וזהו שאנו משעבדים ראשי האיברים להשם יתברך. אחרי יום הכיפורים שהשגנו חיים חדשים, אנחנו נכנסים לתוך סוכות, כאשר כל הגוף שלנו, כל החלקים המרכזיים בגוף שלנו, עמוד שדרה, לב, עין, פה, יחד עם הכל אנחנו נכנסים לחיים חדשים, שרים את שירת חיינו יחד עם כל האיברים הללו, שכל אחד ואחד מהם פותח בפנינו שער חדש לקיום אנושי. והערבה שהיא פה, שהיא זקוקה למים, באופן נפלא, כן, השימוש בשורש של ערבה מגיע בברכות התורה שאנחנו אומרים בכל בוקר, והערב נא השם אלוהינו. הערבה יכולה להתייבש, אבל הערבה גם מסמלת ערבות. והערבה שמקבלת מים בערבי הנחל, יש בה הכי חיות שאפשר, הכי ירוק שאפשר.
וכשאנחנו רוצים לבטא את התנועה הפנימית שלנו ללימוד התורה, לנו ולצאצאינו, אומרת התפילה, והערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך, בפינו ובפיות עמך בית ישראל. אנחנו לוקחים את הערבה ומבקשים שיערבו דברי התורה שאנחנו לומדים ומלמדים, אנחנו וצאצאינו וכל צאצאי ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. היכולת של הערבה דרך המילים ודרך הפה, דרך הערבות, דרך הצניעות של הדבר שחי וקמל ונופל ונשבר ומתחדש, שאין לו טיפה של גאווה, שכולו בצניעות וענווה וצריך אותו. ואיתו אנחנו מקיפים את המזבח ביום שביעי של ערבה. כי זה הכלי לקחת לשנה החדשה. את האתרוג אנחנו לא צריכים, אין לנו מה לעשות עם האתרוג בתוך השנה החדשה. להפך, האתרוג יכול לסנדל אותנו מלהיות בתנועה ערה, פנימית, חיה עם בני אדם ועם אלוקים בימות השנה. לכן משאירים את האתרוג בחוץ, עושים ממנו ריבה טעימה. אבל הערבה שהיא פה, היא הכלי שלנו לאורך כל ימות השנה, במפגש עם אלוהים, במפגש עם בני אדם, בתפילה של הערב נא, כולל הפסוק הנפלא שמופיע בהפטרה של יום הכיפורים מספר ישעיהו, בורא ניב שפתיים, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם ורפאתיו. ניב השפתיים שלנו, המילים שאנחנו אומרים, יכולות לקרב ולהרחיק אנשים. צריך לכוון ביום שביעי של ערבה, שהפה שלנו והשפתיים שלנו יביעו ניב, שיהיו ניב של שלום לרחוק ולקרוב, ובכך הקדוש ברוך הוא ינחיל לנו רפואה. השימוש בערבות ביום הושענא רבה הוא שימוש שמרחיק אותנו מהפוטנציאל של היהירות שיש באתרוג. אנחנו רוצים, כשאנחנו מגיעים לחיתום הדין הסופי של כל העולם, לקחת איתנו כלי שיאפשר לנו להשתמש בו בכל ימות השנה. זה בוודאי לא יכול להיות האתרוג, אלא זה ניב השפתיים, זה המילים שלנו, זה הדיבור, זה הפה שהוא שער הלב, זה היכולת לתקשר עם בני אדם, זה היכולת להתפלל לבורא עולם ולזכור שאם עולה בנו רגל גאווה ואנחנו רוצים להיות אתרוג, שסיימנו את החיתום עם ערבות ולהשתדל להיות בצניעות ובענווה ולהשתמש במים כדי להחיות את עצמנו מחדש פעם אחר פעם. תודה.